עשי לו קוקו עכשיו. קוקו! איפה אמא? איפה אמא? קוקו! איפה אמא? איפה אמא? קוקו! אני אשתגע איתן! סוקסק על הקומקום. צילמת? עשיתי וידאו. הוא רוצה לצחוק. ופטיוש הולכת לישון. הולך לישון. הולך לישון. אביב! אביב! אור! תסגרי להם את זה. אור! למה עשו את זה מחר בעצם? הסוקסק על הקומקום. הסוקסק על הקומקום. אפצ'י! איתן, בוא נשחק מחבואים. תעשי לו 1, 2, תעשי לו את זה. תעשי לו 1, תחזיקי את זה. איתני. 1, אביב, די להטיף. 2, 3. הנה הסוכה שלנו, הנה הקישוטים שאור ואביב קישטו לכבוד החג. 3. הנה הלולב. מי שמאחור. והנה היפה. אל תיגעי, אל תיגעי. איתני. וזה גם נראה. מי שמאחוריי. הנה הלולב, הנה הדגה רבה. הוא הסופר. הנה האתרוג המתחבא. 1, 2, 3. והנה איתן ואבא. 1, 2, 3. מי כולם שמאחוריי. ולכל עם ישראל. איתני. צלמו עם אבא. צלמי, אור, תחכי לשלומי. מה התאריך היום? 1/10/2012? כן, איתן בן 4.5 חודשים. אור בת 11.5, ואביב בת 7.5, ואבא בן 47.5.